שלום אלוף משנה במילואים, פרופסור גבי סיבוני. צהריים טובים. מפקד סיירת גולני לשעבר, היום עמית מחקר בכיר במכון ירושלים ואסטרטגיה ולביטחון. בוא נתחיל עם הטענה של חמאס, שהילדים שלא חזרו עדיין אין לו מושג איפה הם. איך צריך להסתכל, להתייחס לאמירה כזו שאנחנו יודעים שלפחות במקרה אחד הוא שיקר? לגבי אימא של חטוף. מקרה אחד, כאילו אנחנו יודעים כמה מקרים הוא שיקר. כן. השקר זה עניין תרבותי וזה עניין הישרדותי. זה לא צריך להפתיע אותנו. העניין שמשקרים על כל אמירה זה ממש לא קשור לכלום. אני לא מאמין לשום דבר שהם אומרים. כן. אותי לא מעניין בכלל מה הם אומרים, אותי מעניין מה אנחנו עושים וככה צריך להתנהל. אוקיי, אבל בינתיים העסקה, אפשר להגיד שהיא הצליחה, במובן הזה שבאמת השתחררו המון אזרחים, המון יהודים, וכשהוא רוצה גם לחדש את העסקה הזאת, זאת אומרת עוד יומיים, וכמו ששמענו את הדיווח עכשיו, אולי אפילו יותר מכך, כלומר יכולת שאנחנו נביא לשחרורם של משהו כמו 90-100 חטופים שמשתחררים, כלומר מבחינת ישראל המבצע הזה, העסקה הזאת יצאה מוצלחת בסופו של דבר. תראה, אני חייב לומר לך ככה, אני כשהעסקה הייתה בתהליכי גיבוש, אני התנגדתי אליה משום סיבה אחת, משום שחשבתי שלחץ, הגדלת הלחץ על החמאס, אני עדיין חושב שהגדלת הלחץ על החמאס תמיד תביא תנאים יותר טובים. זאת אומרת, העובדה שהוא הסכים במה שהוא הסכים הייתה בגלל שהלחץ עליו היה גדול, ואם היינו מגדילים יותר את הלחץ היה גדול. אבל זה חלב שנשפך וזה לא מעניין. עכשיו העסקה הזאת היא מבוטעת וזה מצוין. הדברים האלה קורים, והוא מנסה להאריך, צריך זמן, הוא מנסה לקנות זמן, חמאס מנסה לקנות זמן כדי לשפר את הסיטואציה שלו ולקוות שאולי יקרה משהו בישראל ישתנו, והלחצים על ישראל יהיו כאלה, בסופו של דבר. הנה, מתחיל לחץ אמריקאי, כבר הרשומים. כן, כן, אבל לעדן את התגובות שלנו בדרום הרצועה כשהלחימה תתחדש. תראה, אז אני אומר רק דבר אחד לעניין של, קודם כל, נסיים את העניין של חטופים. אנחנו צריכים להוציא מהעניין הזה את המקסימום שאפשר. כן. זאת אומרת, אם לתת עוד יום, ולראות שאנחנו עושים את הכל. אני, ברור לי לגמרי, לי, על כל פנים, שהוא ישמור תמיד חלק מהקלפים צמוד אליו, כי זה תעודת הביטוח שלו. אז לכן, אין לי פה עניין, אם הוא לא מוצא, כן מוצא, זה תשפוש מקושקס, זה ממש לא מעניין, הוא שומר את הנכסים שהוא חושב שהם... אבל אני חייב לשאול אותך שאלה. עכשיו, בוא נגיד ש... אתה לא רוצה לדבר על האמריקאים ועל זה, מה ששאלת? כן, נדבר על זה, נגיע לזה, שנייה, יש לנו זמן. בוא נדבר ככה, קודם כל, אני מצא את העניין של החטופים, בגלל ש... יכול להיות מצב שחמאס שכרגע מרוויח ואנחנו לא יודעים מה הוא עושה, מה הוא מתכנן, איזה מלכודות או הערכויות כאלה ואחרות הוא תכנן לנו כאשר נמשיך את הלחימה עכשיו, וגם כמובן שצהל מן הסתם צריך להתכונן לדבר הזה, אבל הוא עכשיו מעריך את הפסקת האש כמה שהוא יכול, אחר כך בהנחה שהלחימה תתחדש, העסקאות האלה כבר יעברו מהשולחן, הלחימה תתחדש, הוא אחרי יומיים יכול להגיד עוד פעם, רגע, מצאתי עוד חטופים, בוא נעשה עכשיו עוד עסקה, יש לי 20, בוא נעשה יומיים נוספים. אי אפשר להילחם כך. שהוא קובע לנו כל הזמן פאוז, פליי, פאוז, פליי. אז אני חושב, כמו שחשבתי, שאנחנו צריכים להגיע למצב שאנחנו מגיעים, שלחץ כזה שהוא מביא את עצמו לשחרר את המקסימום, את הכל. וגם אני יש לי גישה, כאילו, להגיע למצב, אני תמיד רואה את המודל של ביירות, אם זה אפשרי, אני לא יודע, של ערפאת בביירות, שיצא משם, שאחרי שהניחו דשקם הפלסטינים, והארגונים הפלסטינים, ויצאו משם למדינה שלישית. אז הרצון להגיע לשם הוא רצון אפשרי, ואם זה יקרה, זה רק תלוי באיזה עוצמה אחרת, וכמה חדאי תהיה על הצוואר של סינואר ואנשים, ודף ואנשים שאיתו. בכל מקרה, גם אם הוא יעשה את הדבר הזה, אנחנו צריכים ללחוץ תמיד כמה שאפשר מבחינה מבצעית עליו, ולגרום לו ממש לחוש רדוף ולחוץ, כדי שהוא יבוא ויציע, אוקיי, יבוא ויציע עסקה טובה יותר, ונשחרר עוד. בסופו של דבר, אנחנו צריכים להבין שהוא תמיד ישמור קלפים אצלו קרובים, זה אמרתי לך, זה השרידות שלו, ואנחנו צריכים להגיע למצב שאנחנו לוחצים אותה בצורה כזאת, שאו שהוא יקנע ויצא, כי קשה לראות אגב שהוא עושה את זה, אבל נגיד נניח שהוא יעשה את זה כמו ערפאת, או שפשוט הוא ימות, לא תהיה במירה, הוא נגיע אליו ונערוך אותו. אז לכן זה מה שצריך לעשות. לגבי הדרישה הזו של האמריקאים, אני לא יודע אם היא נכונה או לא, אני שומע אותה, אני לא... יש בטח כל מיני מדינות רואים את הממדי ההרס בעזה ואומרים רגע למה ככה צהל צריך, אני בטוח בזה, גם צהל פועל בצורה מקצועית וחיילים פועלים בצורה מקצועית וכשיש להם מטרות הם יורים ועושים מה שצריך לעשות
לכן אני חושב שכל הדיבורים האלה הם דיבורים לא רציניים ולא מקצועיים, וצהל ימשיך לפעול כמו שהוא ידע לפעול ולא יתפתה. זה עניין מקצועי, לכן הדיבורים האלה הם לא דיבורים רציניים. טוב, בוא נדבר עכשיו על אמריקה. אנחנו שומעים הבוקר העברה אמריקאית, לא מעוניינים ש... ישראל, כאשר היא תחדש את המלחמה בעזה, בדרומה, הם לא רוצים שיעקרו, או לפחות לעשות את כל המאמצים, כדי שלא יעקרו עזתים ממקומם. כלומר, ארצות הברית עדיין מבחינה בין חמאס לתושבי עזה, כאילו יש איזה הבדל ביניהם, ולא רוצה לראות תופעה של פליטות, או אנשים שעוזבים את הבתים בח'אן יונס ובאזורים הללו. איך ישראל צריכה להתייחס לדרישה כזאת? אני חושב שקודם כל ישראל פועלת, הרי למה ישראל פלישה מהתושבים לצפון הרצועה להתפנות? כי זה במסגרת הנורמה של הדין הבינלאומי, אומר, תשמע, אנחנו נכנסים לאזור לחימה, אנחנו רוצים לפעול בחופשיות, ולכן מי ששמה, כדאי שילך, ואנחנו מזהירים אותו כדי שלא יישאר. גם ככה, כשאנחנו נפעל במקומות אחרים ברצועה, אנחנו צריכים לפעול באותה שיטה, ומי שאנחנו לא יכולים, זה עניין של הדין הבינלאומי, ואני מניח שאמריקאים לא ירצו שנפעל בניגוד לדין הבינלאומי, אנחנו נודיע למי ש נמצא באזורי לחימה, וזה בטח אזור נרחב יהיה, לקחת את עצמו וללכת למקומות אחרים, ולכן זה יקרה. אני לא חושב שזה לא יקרה, ואם הם לא מבינים את זה בצפה, הם יבינו את זה דרך האש, כדי שיראו שהפצצות נוחתות קרוב אליהם, יבינו שכדאי להם ללכת למקום אחר. האם אפשרי להילחם בחמאס עד לכדי מיגורו, שזה מה שזו מטרת המלחמה, למוטט את יכולותיו הצבאיות והשלטוניות, האם זה אפשרי ללא פינוי תושבי ח'אן יונס מבתיהם? תקשיב, קודם כל צריך לבנות את הלבין שאנחנו נמצאים במערכה ארוכה. זה לא משהו קצר, זה לא איזה בזבנג וגמרנו, אנחנו נפנה את זה. גם בצפון הרצועה יש איים שאנחנו עוד לא גמרנו לטפל בהם. צה"ל צריך לייצר עצמו חופש פעולה מבצעי בכל המרחב הזה, ולא בהכרח תמיד לכבוש אותו עד אחרון הבתים שלו. זאת אומרת, חמאס, כל מה שמזוהה חמאס, כל מה שיש לו צבע חמאס, יותקף, אם מהקרקע באמצעות כוחות קרקעיים, או אם מהאוויר, או אם בארטילריה, ויש מנגד, לא משנה, מהים, לא משנה. יושמד. כן. התהליך הזה ייקח הרבה זמן, יכול לקחת שנים, כן? גם באיוש, אני מזכיר לך שהתהליך של דיכוי כל הטרור המתאבדים באיוש לקח שנים. כן. ולכן, ושם הייתה לנו, היינו חופשיים ללכת לכל מקום באיוש, הסתובבנו, כן. עדיין אנחנו מסתובבים כמו זה שלנו. ולכן, גם ברצועת עזה, לא אומר שאנחנו צריכים לכבוש עכשיו כל בית בח'אן יונס, ולכבוש עכשיו כל בית ברפיח, זה אומר שאנחנו צריכים חופש פעולה מבצעי, וכך אנחנו, אני חושב, צריכים לפעול, וזה, אני חושב שזאת דרך הפעולה. אני חושב שהמטרות של המלחמה, כפי שהוגדרו על ידי הממשלה, הן ברורות מאוד לצבא, והצבא פועל כדי להשיג אותן, ואנחנו לא צריכים לשבת לו עם סטופר ולהגיד לו, תקשיב, בוא, מה, למה לא כבשת עדיין את ח'אן יונס, למה לא כבשת עדיין את רפיח? הצבא יפעל בדרך המיטבית שהוא יודע לפעול, כדי בסופו של דבר לייצר חופש פעולה מבצעי לקוחות שלו בכל תנאי, גם לקרקעים וגם לאווירים במרחב הזה, וגם לפגוע בכל מה שחמאס. אנחנו צריכים לעשות דחמאסיזציה של כל הרצועה, ולקלף את הרצועה הזאת מכל דבר שנגוע בחמאס. מה אחר כך, איזה משטר אזרחי, אחר כך איזה מערכת אזרחית, אחר כך זה נחשב עוד חזון למועד. אלוף משנה במילואים, פרופסור גבי סיבוני, אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה רבה, להתראות.